מושחתים, נמאסתם. רק בושות הפוליטיקאים עושים לנו. אתם יודעים מה הדירוג של ישראל במדד השחיתות הבינלאומי? מקום 31 בעולם. קצת יותר גרועים מהאמירויות. ואתם יודעים מי במקום הראשון בעולם? מי הכי יפי נפש? הדנים. ואז הפינים, הניו זילנדים והנורווגים. מקום רביעי. ואם אתם מסתכלים על ראש הממשלה, הייתם אומרים, ברור. אם הייתם מסתכלים על איך שרים רוכשים מניות במסחר פנימי, הייתם אומרים שהם בושה למדינה. אם הייתם בודקים את היושרה של השרות שעובדות בממשלה, בעבודות שהגישו לצורך קבלה של תואר שני באקדמיה, גם אתם הייתם דורשים מהן להתפטר. איזה בושות עושות לנו השרות הללו? על מי אני מדבר? על נורווגיה, על שרת המחקר וההשכלה הגבוהה בנורווגיה, על שרת הבריאות בנורווגיה, ועל ראש הממשלה שאין שעוד תומך בהן שם. בנורווגיה מקום רביעי בעולם במדד השחיתות. אז תארו לכם שאם אנחנו ממוקמים הרחק מאחור בטבלה העולמית של מדד השחיתות, תארו לכם מה הולך אצלנו. זוכרים את פרשת העתקות של הנשיאה המתפטרת מהרווארד, קלודין גיי? התעדכנתם שהיו מאז בהרווארד עוד כמה פרשות של העתקות ומשיכה של מאמרים מכתבי עת מכובדים בגין העתקות? במדעים אפילו, פרן גלי העדף מהרווארד הגיעו רחוק בינתיים לחופי אירופה. בעקבות ההבטחה של ביל אקמן לבדוק את הדוקטורטים של אנשי הסגל באקדמיה, מישהו בנורווגיה גם לקח את זה ברצינות והחליט לבחון את היושרה האקדמית של שרי ושרות הממשלה בנורווגיה. נורווגיה כידוע היא מדינה קטנה. האמת, הייתי מוכן להתחלף בקטנה הזאת, כי על שטח עצום מתגוררים רק כ-5 מיליון נורווגים פלוס מינוס כמה מאגרים. ובמקום פלסטינאים יש להם שוודים מצד ימין, נורא והיום שוודים. טוב, אבל מי רוצה לגור בקור הזה עם כל אורות הקוטב והדובים הלבנים? בכל מקרה, למדינה הקטנה הזאת יש כמה וכמה אוניברסיטאות. אבל לפתע התברר שלמרות המקום הרביעי במדד השחיתות, ולמרות איכות האקדמיה שם, פשטה באוניברסיטאות בנורווגיה מכת העתקות. הפרשה הגיעה כאמור עד לממשלת נורווגיה. בחודש ינואר האחרון התפטרה מתפקידה סנדרה בורג', שכיהנה כשרת המחקר וההשכלה הגבוהה בנורווגיה. מישהו חשף שלמעלה מ-20% מעבודת התזה שהגישה באוניברסיטה הארקטית של נורווגיה הייתה מועתקת מעבודת תזה של מישהו אחר, בדיוק כמו הנסיעה של הרווארד, ללא ציטוט וללא הפניה כראוי. על סמך התזה הזאת היא קיבלה תואר שני, וגם בזכות כך היא הצליחה לטפס עד למשרה נחשפת של שרת המחקר וההשכלה הגבוהה בנורווגיה. גברת בורץ' לא זכתה לשבת על כיסא השרה יותר משישה חודשים, כי גם קודמה בתפקיד עזב את תפקידו תחת עננת האשמות על מסחר פנימי בניירות ערך ובגין מינויים של חברים. אולה בורטנמו התפטר ביוני 2023 לאחר שמישהו חשף כי הוא רכש מניות של חברה שבוע לפני עסקת ענק שהקפיצה את ערך המניה שלה, בטענה שהוא ידע על דבר העסקה העתידית הזאת. כך או כך, נורווגיה הלבנה והתאורה הממוקמת במקום הרביעי בעולם במדד השחיתות, כלומר שהיא לא מושחתת, החליפה בתוך 7 חודשים שני שרים הממונים על המחקר וההשכלה הגבוהה בנורווגיה, שניהם בשל שחיתות. השרה מתפטרת ממשרד המחקר וההשכלה הגבוהה, סנדרה בורץ', לא נשארה בודדה בשלג הקפוא. במסגרת הבדיקה של עבודות התזה של שרי הממשלה בנורווגיה, התברר שגם אינגביל קיירקול, אל תאשימו אותי במתן השמות המוזרים ועוד עם המבטא הנורווגי הנורא שלהם. בכל מקרה, גם שרת הבריאות אינגביל קיירקול נתפסה בגין העתקה של חלקים רבים בעבודת התזה שלה, 60 העתקות. נכון, לשעת כתיבת הטקסט הזה, קיירקול בניגוד לסנדרה בירץ' עדיין נאחזת בכיסא הממשלתי שלה. ובמקרה שלה, ראש הממשלה יונס גרסטור נתן לה גיבוי, באומרו שהוא סומך על האוניברסיטאות בבדיקת הטענות ושהוא ימתין לממצאים. לדבריו, האוניברסיטה ולא ראש הממשלה היא שאחראית להחליט אם התזה הועתקה או לא. אתם יכולים לדמיין את הסערה הפוליטית שהתרחשה בפיורדים הנורווגיים הקפואים. עיתונאים, טלוויזיה, פוליטיקאים, ארגוני סטודנטים, כולם הצטרפו למאומה. למרות ההתנצלויות של שתי השרות, כדור השלג לא נעצר בנורווגיה, כי איך יעצר בנורווגיה כדור שלג? יש מלא שלג.
אדרבה, המועצה לאתיקה פרסימה נתונים כי בחמש השנים האחרונות נתפסו כ-4,500 סטודנטים וסטודנטיות בהעתקות, מרביתם הושעו לשנה מן הלימודים, או שהציונים שלהם נפסלו מהרקורד. אז אם משעים את הלימודים של סטודנטים לשנה, איך מעז ראש הממשלה להציע להמתין כאשר מדובר בשרה הממונה על תקציבי עתק? האם עבדה הבושה בממשלת נורווגיה? האם היא עושה אחד בפה ואחד בלב? קבלו כמה תגובות לדוגמה. נילס קריסטיאן סטנסה, פרופסור לאקולוגיה ואבולוציה, במרכז לסינתזה אקולוגית ואבולוציונית באוניברסיטת אוסלו, אמר ל-University World News שהוא מצא שזה בלתי מקובל לחלוטין, שיש לנו שרים שגונבים מתזה של סטודנטים אחרים ללא התייחסות למקור. לדבריו, עשרות יושבות הממשלה הפגינו חוסר מוחלט של יושרה אינטלקטואלית. כמו כן, חשוב להתייחס לשרים כמו לסטודנטים אחרים. למעשה, יש להתייחס לשרים ושרות בצורה קשה יותר, לפחות לשרת ההשכלה הגבוהה והמחקר, כי היא אמורה לדאוג שהכללים האלה יתקיימו. כך הוסיף ההוא מכל הביולוגיה והאבולוציה שיש שם בנורווגיה. לדברי אלן אינגריד, המנהלת של מועצת האתיקה הלאומית, אני חושבת שהמקרים הנוכחיים מדגישים את הצורך במודעות ובידע של נורמות אתיות מחקריות כמו יושרה, קולגיאליות ואחריות. ועוד שחשוב להתמקד בצורך לבנות מערכות טובות להתמודדות עם הונאה והתנהלות אפשרית, אני גם רואה צורך לעבוד קשה עוד יותר לקידום תרבות מחקר טובה במוסדות. זה כולל מאמצים לספק הכשרה באתיקה מחקרית, אבל זה דורש גם שמפקחים, חוקרים בכירים ומנהיגים בכל הרמות באקדמיה יעבו דוגמה ויצליחו להעביר את המסר שאין מחקר טוב ללא עמידה בנורמות מחקר אתיות. וחוץ מזה, כדאי שגם הנורווגים יכתבו משפטים קצרים יותר. אין אוויר, פיורדים, שלג, כפו אצלכם משפטים ארוכים כאלה, תודה. יש כמה שבילים שבהם יכולנו להמשיך ולפתח את הפרשה הנורווגית, אבל אני מבקש לחזור הביתה, קר בנורווגיה. בכל מקרה, אני יודע לפחות על מקרה אחד שבו הייתה הונאה אקדמית דומה אצל חבר ממשלה אצלנו, לא בממשלה הנוכחית, ואולי גם יש התיישנות על עבירות כאלו ברמה הפלילית, אז אני לא יודע. במקרה שאני יודע עליו, סטודנט שלמד אצלנו במחלקה כתב עבור השר, בטרם היותו שר, אך ביותו איש ציבור נודע, את עבודת התזה שלו. או הדוקטורט. אפשר היה להאשים אותו, כפי שהצעתי בשיחה על גברת נחמדה מארווארד, בהתחזות ובקבלת דבר במרמה, תואר במרמה. אז גם אם הפרטים מעט שונים, מהעתקה, מפלגיאט, כי אם יש לך סופר צללים, חבר'ה, סופרי צללים, זה היינו אח. זכור לי שפנחס שדה כתב בספרו החיים כמשל, שהתפרסם כבר ב-1958, שהוא כתב עבודות דוקטורט בספרות לכמה מן הפרופסורים הנודעים באוניברסיטה העברית בירושלים. קראתי זאת כסטודנט, וגם לאחר 40 שנה ממועד הקריאה, הסיפור הזה זכור לי היטב. ובכן, כנראה שבפוליטיקה הישראלית וכנראה שגם באקדמיה הישראלית מסתובבים אנשים שקיבלו את משרתם במרמה, שזה אומר שהם התחזו להיות מה שהם לא כל כך, ובהמשך הם זכו, בזכות ההתחזות, בשכר גבוה מאוד, ובתוספת תפקיד. הנה, לפני מספר חודשים, שלחה לי מישהי תנא מלא בטענות בדבר דיקן חוטא באוניברסיטה גבוהה אחת, ומישהי אחרת שלחה אליי בתפקידי כקלי ברק לבעיות אתיות באקדמיה כנראה, סיפור על חבר סגל שנטל ממנה יצירה ואחר כך התכחש אליה, והאוניברסיטה צופפה את שורותיה ולא אפשרה לה לשוב ללימודים. אז ראו וזהרתם, אם תכתבו שמות, אתם עשויים לחטוף ממי שתאשימו כתב אישום בגין פגיעה בשמם הטוב. ואם אתם מסתבכים בנושא, תפנו לשימון. הוא יודע איך לסדר עניינים. בכל מקרה, כפי שאני, ללא כוונת מכוון, פגשתי במקרים כאלו של העתקות והתחזות לצורך קבלת תואר אקדמי, אני בטוח שגם סביבכם הצטברו כמה וכמה מקרים כאלו. אתם מוזמנים לשתף בעקרונות, אבל היזהרו בשמות. אתם תמיד מוזמנים לכתוב אליי בפרטי, לפרוק את הנשמה. אז מה ההבדל בין האנשים הקרירים מהאוניברסיטה הארקטית של נורווגיה לבינינו? ובכן, לא חלפו שעות מרגע החשיפה של פרשת ההעתקה של שרת המחקר וההשכלה הגבוהה, והיא עלתה על כתפיו של דוב קוטב ארקטי
ונעלמה אל מדבריות השלג. גם קודמה בתפקיד הודיעה לאחר התפטרותו מתפקיד השר שהוא מוותר גם על מקומו בראשות המפלגה ושהוא לא ירוץ בבחירות של 2025. וכעת אני מבקש שתפנו את המבט אלינו. יש אצלנו אנשים שמסע החטאת שלהם כבד לאין מונים מחטא העתקה בעבודה אקדמית סמינריונית או לתואר שני ושלישי. יושבות עליהם אלפי נשמות ומאשימות אותם במחדל של השבעה באוקטובר אלפי נשמות. ובכל זאת, לא ראיתם אף לא אחד מתפטר אצלנו. טוב, איזה רב סרן בחיל מודיעין, סבבה, שין גימל. ומה מעליו ומה בפוליטיקה? אז הנה לכם אחד מסממני ההבדל שבין מיקום במקום הרביעי במדד השחיתות הבינלאומי לבין המקום ה-31. אצלנו לא נהוג ליטול אחריות על כשלים. זה כאילו יש לאנשים פה שריון על כשל כנגד נטילת אחריות, מעטה פול פרוף כנגד ביקורת ציבורית או כנגד חשד די מבוסס בפלילים. ולא, אני לא מדבר על מי שאתם חושבים שאני מדבר, אני מדבר על הכפופים לו ולא. במסגרת המאמצים שלכם להשכיל אותי, אחד מכם הביא לי את ספרו של הרב יונתן זקס. אז הנה אלי, הוכחה שאני קורא בספר שהבאת לי. בעמוד 9 מסביר הרב זקס, ציטוט, שהדומיננטיות של השוק שחקה לא רק את הנוף החברתי, אלא גם את אוצר המילים המוסרי שלנו. אולי המשאב החשוב ביותר שלנו לחשיבה לעתיד. המושג אתיקה הפך מטושטש. עברנו בהדרגה לדבר על יעילות ועל תרפיה יותר מעל מוסר. קשה לדבר על טוב משותף, כשאנחנו מאבדים את היכולת לדבר על מחויבות, על חובה ועל איפוק, ומוצאים עצמנו בעולם שכולו תשוקות המשוועות לסיפוק. אבל אם נכון סיפורו של פנחס שדה, ואם נכון סיפורו של הסטודנט שכתב את עבודת התזה של מי שלימים יהיה שר בישראל, ואם אין לנו קוד אתי לשפוט ממנו ולפעול על פיו כנגד למקרים הללו, כי אז בהחלט ניתן להבין למה המקום ה-31 הוא שלנו. נכון, לאור המקרים עליהם דיווחתי, גם המקום הרביעי ברשימת המדינות הבלתי מושחתות אינו מקום להתגאות בו. ובכל זאת, יש הבדל. וזה עוד כלום מה שהיה, כי לכולם ברור שהאתגר שוועדות המשמעת התמודדו איתו בעבר אין כעין וכאפס ביחס למה שמתחיל להתאבות לנגד עינינו בזכות כלי הבינה מלאכותית. אולי יהיה קשה לזהות העתקות ואולי לא, אבל אם בעבר נדרשנו למאמץ כלשהו כדי להעתיק או לשלם בעבור סופר צללים, הרי שכיום כלי הבינה המלאכותית מקלים עלינו לעונות אחרים ולקבל דבר במרמה, ואולי לא יהיו לנו הכלים הטכניים והמוסריים הערכיים להתמודד למול מבול האפשרויות הזה. מה אתם חושבים על כך? האם נתקלתם במקרים דומים בעבר? מה קרה במקרים הללו? האם הייתה נטילת אחריות? האם הייתה דווקא התחמקות מוסדית? ואיך אתם מתמודדים מול האפשרות ההולכת ומתפתחת ליצור ללא יוצר, לכתוב ללא כותב, לחשוב ללא חושב? אם אתם נהנים מן הערוץ שלי, אז לחצו מנוי ולייק בבקשה. זו הזדמנות להזכיר שיש לי 3 קורסים אונליין, אחד בחינוך, השני על הקריירה האקדמית, איך להיות אקדמאי טהור לבב ופרופסור רב, והשלישי, מה היינו צריכים לדעת לפני השבעה באוקטובר. הכישורים לקורסים הללו מופיעים למטה בפרטים של הוידאו. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר, נילס קריסטיאן סנסס.